סימן קס"ד סעיף א', נלמד בעזרת השם השיעור על דבר מעניין. יש דבר מסוים, יש הלכה מסוימת שביחס אליה אדם שנוטל ידיים מחמת נקיות, הנטילה שלו מועילה יותר מאשר אדם נוטל ידיים לסעודה. נטילת ידיים לאדם שיוצא מבית הכיסא, לאדם שנוטל את ידיו מחמת נקיות, כוחה, אותה נטילה כוחה רב יותר מאשר אדם שנוטל ידיים לסעודה. אני אסביר מה שאני מתכוון. כתוב בשולחן ערוך שיכול להיות שאדם ייטול ידיו פעם אחת ביום בלבד, וזה יועיל לו לכל הסעודות שהוא אוכל במשך היום. אדם שבבוקר בשחרית הוא נטל את ידיו כמו כל יהודי כדי להעביר את הרוח רעה ששורה על הידיים, והוא יכול להתנות על אותה נטילה שאותה נטילה תעלה לו לכל הסעודות שהוא אמור לאכול במשך היום. נטילת ידיים של שחרית כדי להעביר את הרוח רעה, או אפילו אדם שיוצא מבית הכיסא צריך ליטול את ידיו משום נקיות כדי שיוכל לברך ברכת אשר יצר, הוא יכול להתנות שאותה נטילת ידיים שהוא נוטל תעלה לו לכל הסעודות שהוא יאכל במשך היום. התנאי לא חייב להיות בפה, התנאי גם יכול להיות בלב. אבל מדגיש השולחן ערוך מתי התנאי מועיל, מתי הנטילה של הבוקר מועילה לו לכל הסעודות שהוא אוכל במשך היום, זה רק כאשר הוא לא הסיח את דעתו משמירת ידיו. אם הוא הסיח את דעתו משמירת ידיו, אז ודאי שאותה נטילה לא מועילה לו. אם הוא לא הסיח את דעתו משמירת הידיים, אז אותה נטילה מועילה לו לכל הסעודות שהוא יאכל במשך היום. המשדבור מביא שאותו דבר אם הוא הכניס את ידיו לתוך כפפות, אז זה כמו שהוא שמר עליהם. גם אם הוא לא יודע שהוא לא הסיח את דעתו, אבל מכיוון שהידיים בתוך כפפות, אז הם לא נגעו במקומות שמעכבים, במקומות לא טובים, וממילא אז ידיו נקיות, והוא יכול לסמוך על אותה נטילה לכל הסעודות שהוא יאכל במשך היום. כתוב למעשה לא לסמוך על זה, כיוון שקשה מאוד להיזהר שהידיים יהיו נקיות במשך כל היום, אבל באופן עקרוני זאת ההלכה שכתובה כאן. אומר הרמ"א, איזה נטילה אנחנו אומרים שהיא מועילה למשך כל היום? רק נטילה שהוא נוטל מחמת נקיות. נטילה להעביר רוח רעה, נטילת ידיים שחרית, נטילה כשהוא יוצא מבית הכיסא, היא מועילה לכל היום. אבל אדם שנוטל ידיים לסעודה כדי לאכול פת, והוא מתנה בדעתו שאותה נטילה תועיל לו גם לסעודות אחרות, בזה הדין הוא שזה לא מועיל, כך מביא המשנה ברורה. אדם שנוטל את ידיו כדי לאכול סעודה, והוא מתנה שאת הסעודה הוא רוצה לאכול עוד מעט, לא מיד עכשיו, עוד מעט הוא רוצה לאכול את הסעודה, ובינתיים הוא רוצה להתעסק בדברים אחרים עד הסעודה, הוא נוטל ידיים ב-8 בבוקר, את סעודת שחרית הוא יאכל ב-10 בבוקר. אבל הוא רוצה להשתמש באותה נטילה שהוא נטל ב-8 לסעודה שהוא יאכל ב-10. ובינתיים הוא רוצה להתעסק בדברים אחרים. זה לא מועיל. כי נטילת ידיים לסעודה צריכה להיות בסמוך לסעודה, לא כאשר יש הפסק של זמן ביניהם. אז נמצא אם כן, זה מה שהתחלתי את הדברים. נטילת ידיים מחמת נקיות כוחה מרובה מאשר נטילת ידיים לסעודה. אדם שנוטל את ידיו מחמת נקיות יכול להתנות שזה יועיל לו לכל היום. אדם שנוטל את ידיו לסעודה, הוא רוצה להפסיק ולעסוק בינתיים בדברים אחרים, ואחר כך לאכול את הסעודה, זה לא מועיל לו, כי הנטילה צריכה להיות סמוך לסעודה ממש. המשדבור מביא שאדם שנטל את ידיו כדי לאכול עכשיו, והוא יתנה שאותה נטילה תעלה לו גם לסעודה שהוא יאכל אחר כך, זה בסדר גמור. כיוון שהוא הסמיך את הנטילה לאכילה, אבל אם הוא נטל ידיים ב-8 בבוקר, לא אכל סעודה, לא סעד פת, אלא הוא רוצה לסעוד ב-10, זה לא מועיל לו, כי צריך לסמוך את הסעודה לנטילה.
אני אקרא את השולחון אורך בפנים. נוטל אדם ידיו שחרית, ומתנה עליהם כל היום, אפילו שלא בשעת הדחק. גם אם לא מדובר בשעת הדחק שאין לו מים או דברים כאלה, זה לכתחילה. לכתחילה אדם יכול לטול את ידיו שחרית, כדי להעביר את הרוח רעה, כדי לטהר את עצמו, מחמת נקיות וכדומה, הוא יצא מבית הכיסא, והוא יכול להתנות שאותה נטילה תעלה לו לכל הסעודות שהוא יאכל במשך היום. ובלבד שלא ישיח דעתו מהם ולא יתנפם, שלא יתנף את הידיים. מה זה נקרא לתנף את הידיים? יש דיבור המסביר שלגעת בצועה, לגעת בזיעה, זה נקרא תינוף ידיים שמעכב את האכילה. או נגע במקומות המחוסים, אבל תינוף אפר וטיט, אומר המשנה ברורה, זה לא נחשב לתינוף. על כל פנים שיזהר לשמור את ידיו שלא יתנפו בצועה, במקומות המחוסים, ושלא ישיח דעתו משמירת ידיו, אז זה מועיל. למעשה המשנה ברורה אומר לא לסמוך על ההיצעה הזאת. ככה המשנה ברורה מביא כאן, שאוידנה נוגעל משלא להתנות, משום שאינם יכולים להיזהר שלא יסיחו דעתם משמירת הידיים. אי אפשר להיזהר שלא יסיחו דעתם משמירת הידיים, אז היום לא נוהגים לסמוך על ההלכה הזאת. לכן מנעו התנאי מכל וכל, אבל בשעת הדחק אומר המשנה ברורה, בדחק גדול אפשר לסמוך על התנאי גם עכשיו, רק צריך להיזהר שיכניס את הידיים לתוך כפפות וכדומה, שהידיים יישארו נקיות, ואז הוא יכול לסמוך על הנטילה הזאת אדם שיוצא לדרך. אין לו שם מים ליטול את ידיו, יכול ליטול ידיו שחרית, ולהתנות על זה על כל הסעודות שיוכל למשך היום, אבל שיזהר לשמור על הידיים בנקיות. ממשיך השולחון אורך, ועם מים מצויים לו, טוב שיחזור ויטול ידיו, אבל לא יברך. כלומר, אמנם אפשר לסמוך על ההיצעה הזאת, גם שלא בשעת הדחק, אבל אם יש לו מים מצויים לפניו, אז אל תסמוך על התנאי, תיטול ידיים שוב. למה לסמוך על נטילת שחרית לכל היום? זהו, עכשיו מגיע הרמו. אומר הרמו, ועוד מהנתנאי, מה שלמדנו שנטילה בתחילת היום, מועילה לכל הסעודות שהוא יאכל במשך היום על ידי תנאי, דווקא נטילה שאינה צורך אכילה. נטילת ידיים כזאת מחמת נקיות, או מחמת נטילת ידיים שחרית שהוקם משינתו, או כאשר הוא יוצא מבית הכיסא. אבל אם נוטל ידיו לצורך אכילה, לא מהנתנאי באותה נטילה. נטילת ידיים לצורך סעודה, ובינתיים בין הנטילה לסעודה הוא רוצה לעסוק בדברים אחרים, אלא שהוא מתנה שאותה נטילה תעלה לו לסעודה שהוא יאכל אחר כך, לא מועיל, כי צריך להסמיך את נטילת הידיים לסעודה.